מי שעדיין אז ככה לא מכיר אותי, החדשים, שמי עדי ביכמן, אני מנהלת תחום הספורט בקריירה האקדמית אונו, שחיינית אולימפית בעברי, השתתפתי באולימפיאדת סידני, גם אבא שלי בקהל, אז זה ככה עובר מדור לדור. אני דווקא רוצה להתחיל קודם כל בתודה למשפחה שלנו, למשפחה שלי פה בשלוש וחצי שנים האחרונות בבית ספר לספורט בקריירה האקדמית אונו, שמייצרת הרבה דברים מיוחדים בעולם הספורט כמו הערב הזה. אני ממליצה לכם להמשיך לעקוב אחרינו בהובלת הספורט קדימה. להגיד תודה קודם כל לדוקטור אבי מויאל, ראש התמחות ספורט בקריירה האקדמית אונו, דוקטור אלון נפק, ניב נחניאלי, ניר פס, עמרי רונן, עמרי אפק ושמוליק ברנר, שהרבה מאנשי הכדורסל פה בטח מכירים אותם. אז ככה, אז נכון שזה ככה הנושא החם של היום, גם אני לא יכולתי להתחמק מלחבר אותה לנושא המאסטר קלאס שלנו היום. אתמול עולם הספורט וכל העולם מוקע בתדהמה על מותו הטרגי של אגדת הכדורסל קובי בריינט. אין עוררין על כך שבריינט היה מהספורטאים הגדולים בהיסטוריה. הנחושים, המתמידים והלא מתפשרים שגדלו בספורט העולמי. קובי גדל בבית תומך ולא רבים יודעים שאביו היה שחקן כדורסל אשר שיחק במשך 8 עונות ב-NBA ובנה קריירה נוספת באיטליה. שם קובי התחנך והחל לשחק כדורסל בעוד אביו משחק בליגה האיטלקית. קובי במשך כל שנותיו נחשב כספורטאי ענק, אך גדולתו והקונצנזוס לגביו החל רק לאחר פרישתו שהפך לאיש משפחה למופת, אב לארבע בנות. אחד התומכים הגדולים ביותר בספורט בכלל וספורט הנשים בפרט. קובי היה התומך והאוהד מספר אחד של ביתו השנייה ג'יאנה, ולמרות עסקיו הרבים לא הפסיד משחק אחד שלה. קובי תמיד התגאה בה בג'יאנה שלו ודיבר על הקריירה שלה יותר משלו. הרבה בסיפורים, אך מעולם לא נתן לה לנצח בקלות גם כשהייתה ילדה קטנה. היא היוותה את הסיבה האמיתית להקמת הממבה אקדמי שהקים לעצמת כדורסל האנשים. חלומם המשותף היה שתהפוך לשחקנית WNBA. אתמול נהרג בטרם עת אחת מאגדות הספורט הגדולות בהיסטוריה, בנו של ג'ו בריינט ואבא של ג'יאנה בריינט שנספתה אמו, קובי, בדרכו למשחק כדורסל של ביתו. זה בדיוק הכוח של עולם הספורט. מיליוני אנשים בעולם סופדים ובוחרים היום את לכתו של מישהו שלא באמת הכרנו, רק מהיותו ספורטאי על. אבל חשוב לנו לזכור שלא כולם נולדים להורים ספורטאים, ולא כולם הם ממשיכי דרכם של אגדות. אני למשל נולדתי במשפחה שמעולם לא צמח בספורטאי. הקשר בין ההורים שלי לספורט היה מקרי לחלוטין. קובי סיפר באחד מהראיונות שהאוהדים תמיד צעקו לו, אתה חייב להביא בן בשביל שימשיך את המסורת. ואז ביתו הייתה עונה, אל תדאגו, אני דואגת לכך. אצלי, אמא שלי הייתה תמיד אומרת לי בחצי צחוק חצי אמת, שהייתי כולי בתוך הספורט, חיה ונושמת ספורט, אבל חשבתי שילדתי בת. כי לגדל ספורטאי הישג בבית זה מצריך השקעה ורצון של כל המשפחה, ולרוב לא מספיקה רק המוטיבציה של הילד בשביל שהוא באמת יצליח וינפץ תקרות זכוכית. למזלי הרב, ההורים שלי, גם בלי להבין בספורט, ידעו להוביל ולהכווין אותי בדיוק לאן שהייתי צריכה, וזכיתי להגשים חלומות ולהיות באולימפיאדה, ולאט לאט גם לטפח קריירה ביום שאחרי הספורט. בכל ילד חבוי ניצוץ. חלק יגידו שההצלחה תלויה בכישרון בלבד. חלק יגידו שעבודה קשה היא החשובה ביותר בשביל להפוך לספורטאי על. חלקנו בכלל לא חושבים שתמיד צריכה להיות להיות לילדים שלנו פלן בי, כי ספורט הוא לא לנצח. חלק מהספורטאים הם בכלל אחד בתוך קבוצה, וחלק הם אינדיבידואל מוחלט, אבל כולם הם ילדים, והם בעיקר מובלים על ידי ההורים והסביבה. הפאנל היום ינסה לענות על מעט מהשאלות שעולות לכל הורה בשלבים מסוימים בקריירה של הילדים שלהם. חשוב שנזכור שאין נכון או לא נכון, או ככה צריך לעשות. היושבים בפאנל בטוח עושים את זה נכון לילדים שלהם, וגם להם היו את אותן דילמות שהיו לכם ההורים. הילדים שלהם הם מובילי הספורטאים בארץ, ונכון לתת גם להם את הבמה לשתף בתובנות שלהם. אז נתחיל. אני רוצה להזמין לבמה את אילית גלאזר, לה 3 ילדים שמשחקים בליגות הגבוהות בכדורגל. אמו של שחקן נבחרת ישראל, שנמצא פה היום, מכבי תל אביב בכדורגל, דן גלאזר, ועוד בכוכבית, דואג ליום שאחרי, סטודנט בחוג לחינוך וספורט בקריירה האקדמית אונו. אילית, בבקשה. וואי, כל כך התרגשתי, לא העברתי פה דברים כמו שצריך. אז זה היה קובי,
זה אני, משפחה שלי, דן. שמעון כספי, אביו של הכדורסל הישראלי הראשון ששיחק בליגת ה-NBA, וכן הישראלי הראשון שנבחר בסיבוב הראשון של דראפט ה-NBA. שחקן מכבי תל אביב בהווה, הרי הוא לא אחר מעומרי כספי, שמעון. אורן אשרם, אביה של סגנית אלופת העולם בתחרות הקרב רב בהתעמלות אמנותית. תקווה אולימפית, ללא ספק. אביה של לינוי אשרם. אחרון חביב, מנחה הפאנל שלנו היום. אנדי רם, אלוף וימבלדון, סטודנט בקריה האקדמית אונו, וספורטאי על שמגדל כדורגלן, לא? טניסאי שמגדל כדורגלן. מותר לי להתחיל לדבר? ערב טוב. טוב, אני מתרגש מאוד, אני חייב באמת גילוי נאות. בדרך כלל, מי שלא יודע, אחד הדברים שאני עושה אחרי הספורט, הטניס, אני מרצה. אני מרצה בחברות גדולות והולך ומלווה חברות. היום אני מתרגש, לא כי אני בא בתור להרצות וספורטאי, כי מדברים איתי על הצלחות ועל התמודדות עם לחצים, משברים. זה דבר מאוד חשוב שאני מדבר עליו. היום אני בא בכובע של אבא, יש לי ילד בן 10, כדורגלן לצערי, סתם, שאלות בבלו, כדורגל זה אחלה ספורט, חבל שלא הובילים אותו לישראל, אבל סתם. בכל אופן, אני בתור אבא מתרגש לקבל טיפים מאנשים, כשאני בא לשאול את אמא שלי איך היא גידלה אותי, וכאלה, הדבר היחידי שמעניין אותי זה אמא, עשית שניצלים או לא, כאילו זה מה ש... אז שם אנחנו נתקעים, אז הולך לנו ערב באמת שאני חושב ש... מאוד מאוד מעשיר, אני מאוד מתרגש כי זה משהו שלי מאוד מאוד חשוב, אני חושב שאנחנו מדברים הרבה על ספורטאים שמצליחים ושומעים מהם דוגמאות, אבל האנשים שבאמת, באמת עשו את הספורטאים, גידלו אותם מאפס, ואתם יודעים איזה רוב האנשים שיושבים פה, הורים לילדים, זה ההורים שבאים מתחילת הדרך, מכירים את הילד, מרגישים אותו, חוו איתו את כל החוויות, וננסה טיפה כן לשמוע דברים, טיפים שאני גם אקח מן הסתם כל האנשים פה, באיזה גיל? הילד הספורטאי, הספורטאית שלכם, התחיל לעסוק בספורט בכלל. מה הסיבה שהוא בחר בספורט הזה? כדורסל, כדורגל, התעמלות אומנותית. טוב, אז אני אתחיל. אני אבא של לינוי, כמו שהבנתם. לינוי התחילה בגיל 6.5, שבהתעמלות אומנותית בגדול זה כבר גיל מאוחר. מתחילים הרבה יותר, מגיל הרבה הרבה יותר צעיר. התחילה ללמוד, לעשות, התחלנו בסתם חוג. זה מה שרצינו, הילדה... ילדה כישרונית, ואמרנו, אנחנו נרשום אותה לאיזשהו חוג שימצא חן בעיניה. אז אשתי לקחה אותה למחד הבתי ספר ליד הבית, ועברו שם במסדרון לראות חוגים. אז היה שם חוג של מכשירים, היה שם חוג של התעמלות אמנותית, היה שם עוד איזה חוג שנותנים לילדים ככה עבודה מול כל מיני כאלה זה, והילדה נכנסה למכשיר, להתעמלות אמנותית, ואמרה לה, אמא, פה אני רוצה. ככה זה התחיל. אז הכנסנו אותה שם לחוג, רשמנו אותה. וגדול, זה החזיק בדיוק משהו כמו חודש וחצי, חודשיים. זה מה שזה החזיק. עכשיו, למה אני מתכוון החזיק? באה אלינו המאמנת ואמרה לנו, תקשיבו, היא לא בדיוק מתאימה לנו פה. צריך לה, אם אתם רוצים, להעביר אותה לדרג היותר מקצועי. אמרנו, אוקיי, מה זה אומר? אז היא אמרה לנו, לכו להפועל ראשון. יש שם מאמנת בשם לנה. ותגידו לה שאני שלחתי אתכם, ושתבחן את הילדה, ושם מה שזה אומר, זה במקום לבוא פעמיים בשבוע לשעה, תצטרכו לבוא לשלוש פעמים בשבוע, קצת יותר שעות. לא בדיוק פרטה לנו כמה זה השעות האלה, של מה מדובר. אמרנו, אוקיי, שאלנו את הילדה. כמובן, בגיל 6.5 כבר יש לה די מטרה. שאלנו את הילדה, אמרה, כן, אני רוצה ללכת ונסות. באנו לראשון, להפועל ראשון. נכנסנו שם לאולם, הגענו למאמנת. אני לא יודע מי זה, וזה לא עניין של גזענות, אבל רוסים זה... משהו ככה. אין משחק, ימינה שמאלה. אז כמובן, המאמנת, אוקיי, זה מקצועי. אז המאמנת בוחרת את הילדה. מסתכלת עליה, מה המבנה גוף שלה, ואיך היא... כאילו, איך היא נראית, אם היא מתאימה, לא מתאימה. בגדול, אמרה ש... תלך יותר טוב בהתאמנות קרקע, בהתאמנות מכשירים, כי לינוי קצת בנויה יותר מה...
סליחה על זה, אבל יותר מהגזע שלנו, קצת ככה אתלטית יותר. אמרנו, אוקיי, אבל הילדה מאוד רוצה להיות פה. אמרה, טוב, אז שתיכנס ותתחיל, מה שנקרא, להתאמן. הכנסנו אותה, כמובן, לא יודע, בהתאמנות אומנותית מי יודע, אבל יש כל מיני רמות, יש הכנה אחת, הכנה שתיים, הכנה שלוש, תחרותי וכבר הדרג המקצועי יותר. אז בגדול לינוי נכנסה להכנה שלוש, שזה כאילו הכנה ככה הכי נמוכה יחסית, כי היא רק מתחילה, ומשם, אם אתה רוצה, אני יכול להמשיך לספר, אבל... אבל משם... שום רקע בהתעמלות אתם כלום, כביכול. כלום. גיליתם את העולם הזה דרכה. בהתעמלות אמנותית דרכה, כן. אנחנו באים, אני בא מאתלטיקה קלה בעיקר, הייתי מתאמן באתלטיקה קלה, אשתי בהתעמלות מכשירים, וזה בעברנו, כמובן הפסקנו, כי אני התגייסתי והפסקתי, ואשתי... איזה סוג של ספורט היית הייתה? היא הייתה ממושמעת, הייתה... אשתי או לינוי? לא, לינוי, אשתך... לינוי מאוד ממושמעת, מאוד, בגדול מזל שור, ומה שהיא רואה זה רק את ה... רק מטרה מול העיניים, זה אי אפשר להוציא אותה מהתחום. ופה זה גם מה שכאילו ככה כבש את כל הנושא הזה, שהיא מבחינתה, היא רוצה להיות שם, ואין דילמה, אין אפשרות להתווכח איתה גם. וזהו, והכנסנו אותה שם, והייתה בהכנה שלוש. ומאוד מהר השלבים קפצו לתחרותי, ושם... השמיים הם הגבול. שלום, שמי אילית, אני אימא לשלושה בנים, ספורטאים. כמובן שהבן שלי מגיל שלוש אהב את הכדור. אמרנו, רד למטה, תשחק בשכונה. הילד שיחק בשכונה, עם החברים, בגינות הציבוריות. בגיל שש הגענו למכבי תל אביב. והתחלנו לשחק במכבי תל אביב. המאמן קלט את דן ואמר, כיתה א' לא מספיק, תעלה לכיתה ב'. אז הוא עלה לשנה מעליו, והמשיך לשחק, וחדור מטרה, כמו שאמרת. עבד מאוד קשה ועובד מאוד קשה עד היום. כבר מגיל צעיר? כבר... מגיל צעיר, הוא אהב את הכדור. הוא רצה לשחק כדורגל. רצה... כאילו כישרון, זאת אומרת, הוא שחק עם ילדים גדולים ממנו. כן, הוא היה מאוד מוכשר, והוא מאוד מאוד אהב את הכדור. מאוד אהב את... הייתה לו נשמה, נשמה. תכונה בולטת. שהוא היה קטן. בגיל הזה, כשהוא התחיל לשחק כדורגל, שראית שהוא טיפה שונה מילדים אחרים. דן הוא ילד מאוד מיוחד. ילד שאוהב כדורגל. ואני אובייקטיבית. דן אוהב לעבוד קשה. תמיד הוא אהב לעבוד קשה. אף פעם לא אמרנו לו, לך לשחק, אל תלך, לך ל... פשוט... היה ממש דרוך, אהב את זה, הייתה לו תשוקה. כל מאמן מאוד אוהב אותו, הוא ממושמע. הוא תמיד מה שאומרים לו, הוא עושה, הוא עובד קשה, והוא משדרג את עצמו כל הזמן. כל הזמן הוא רוצה עוד ועוד ועוד להתקדם. כמובן דיוק, הזמנים, תמיד להגיע שעה לפני, לעבוד לפני עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. אמביציוני מאוד, כוח רצון מאוד גבוה. זה מה שראו בגיל מאוד צעיר? כן, כן. יעיד מאמן שהוא מכיר אותו, כן. שמעון, מה? שומעים? אתם שומעים אותו? לא שומעים אותך שם. אני אבא של איתן, עומרי ואביב, הם מוכשרים, כל אחד בתחום שלו. ניווטנו אותם לכדורסל, כי זה מה שרצינו, ובשלב מסוים רצינו להעביר את הגדול, את איתן, שהוא היה מאוד מוכשר, יותר מעומרי, כי עומרי היה, הייתה משחק איתו מתקות, אז היה פוגע פעור, ובאור, לא קשור בכלל לענף, ואיתן היה מאוד מוכשר, וכמו שאתם יודעים, אתם באים להוציא את הילד מהאגודה, אז מבקשים לך כסף, ושאלנו את יבנה כמה אנחנו צריכים לשלם, אמרו לי $3,000, אמרתי, חבר'ה, אתם לא יודעים. שמתם, אנחנו משלמים כל חודש, מה אתם פסיכים? אמרו, לא, אתם רוצים להעביר אותו $3,000. אמרתי לי, אשתי, ככה, קחו $3,000. איזה גיל אתה? נוער, נערים שהוא היה בן 14 איתן, אמרו לי, היה בן 10-11, ואז אני אמרתי לי, אשתי, אני את שניהם לוקח מכאן, אני מוציא את עומרי, כמובן, כי אז לא יכלו להגיד לי לא להוציא אותו, את איתן הייתי חייב לשלם כסף, שילמתי $3,000,
הבת שלי עשתה איזשהו חוג של שחייה צורנית עם האצבעות שרואים שם. יום אחד אשתי אומרת לי, בואו תראה את הבת שלך, איך היא שוחה, אני באתי, אני רואה אצבעות, אמרתי לה, זה לא תעשה. וככה עברתי את הרקע נוסר. ואז התקשרתי לשצקי, זו לברכה, למכבי תל אביב, אמרתי לו, שצקי, יש לי שני ילדים, איתן בן 14, עומרי בן 11, אם אתה רוצה, אני אשמח להביא אותם למכבי תל אביב. אז הוא אמר לי, איך קוראים להם? אמרתי, איתן ועומרי. אמרתי לי, אדון קספי, אני מצטער, אני לא יכול לקבל אותם, אני לא שמעתי עליהם, אמרתי, טוב, ניתק את השיחה, כמו שניתק את השיחה, אמרתי לבן שלי, גם לגדול הקטן, אמרתי לי, עומרי, תדע לך, יבוא יום במכבי תל אביב, יצאו אותך, והעברתי אותו, בעקבות מה שקרה לי, והעברתי אותו למכבי ראשון, למדתי מניסיון של הבן שלי, שאני צריך שם לשלם, אמרתי, פה אני לא הולך לשלם, אני עושה חוזה למכבי ראשון, וכמובן צחקו עליי, מה, חוזה, איזה שחקן, בסדר. אחרי חצי שנה אני מקבל שיחת טלפון משצקי, אנחנו באים אליכם לדבר איתכם. שצקי, אתה זוכר מה היה לפני חצי שנה, מה יש לך לדבר איתנו? לא, לא, אנחנו נבוא רק איתי, אנחנו... והוא בא אלינו ביום שישי אחד, כמובן, הראיתי את עומרי למעלה, ואמרתי לו, כן, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להגיד שאלה, אני רוצה להגיד שאלה, אני רוצה להגיד שאלה, אני רוצה להגיד שאלה, אני מדהים, תקשיב. אתה יודע, אחד הדברים, אני גדלתי בתור ספורטאי מקצוע, אני יודע איך זה השפיע על הבית, כביכול יש לי אח גדול, אחות קטנה, ולא הרגשתי את זה שאני גדלתי, כביכול גדלתי ילד רגיל, אח אחות, קשר מדהים, וברמה אישית אני יכול להגיד לך שאחרי זה בהסתכלות אחורה, כשאני שחקן, בוגר ויכול לחור, אני יודע שזה השפיע על הבית, אני יודע אצלנו שזה כן השפיע על הבית בצורה, כי הקריירה שלי דרשה הרבה מאוד השקעה מההורים שלי, ויתור על המון טיולים, ו... דברים משפחתיים שרצו לעשות, והכל הקריירה, ומשאבים כלכליים שהלכו יותר לטניס, פחות על דברים אחרים, כי זה דבר טבעי, ספורט טיפה יותר קר, אחרים הולכים, צופים, חוגים כאלו אחרים. השאלה עכשיו אצלכם בבית, קודם כל על האחים, כל אחד יש לו אחים ואחיות לספורטאים, הקשר של הילדים שלכם עם האחים שלהם, איך הקשר היה בתור ילדים, כשהם גדלו כבר להיות ספורטאים טיפה יותר טובים, טיפה יותר בולטים, אם היה איזשהו סוג של קינה או לא, איך הייתה... אני יכול להגיד לך, אני שמח, באמת, אני אבא לשלושה, וחברים כל כך טובים, שאנחנו כהורים השתדלנו מאוד, אם נתנו לאיתן, ונסענו למשחקים ואיסענו, והיינו מאמנים אישיים, ועומרי כנ"ל, אז הוא קיבל גם את זה, ואם אביו רצתה, גם היא קיבלה את זה, לא היה איפה ואיפה, נתנו להם באמת את הכל, היינו הורים ש... באמת השקיעו, והראיה, כשאומרי נבחר בדראפט, הראשון שאמר אני הולך להיות איתו זה היה אחיו. אחותו עכשיו הוא נפצע, אמרה אני הולך מחר בוקר טסה לארה״ב ואני אהיה איתו בניתוח. לא היה מצב ש... אם אומרי שיחק והיה באליפות אירופה, אז היינו איתו באליפות אירופה, ואם אומרי היה באליפות, ואיתן היה באליפות אירופה, גם איתו היינו באליפות אירופה, ואם האביב הייתה באליפות, גם איתה היינו באליפות אירופה. זאת אומרת, לא היה מצב שעשינו איפה ואיפה. ואני רואה את זה היום. כל התקופה. עכשיו, אוקיי, אילי, תעני לי על אותה שאלה. תראה, אבל את לא יכולה לדבר ככה חזק כמו אף אחד לא יכול. נכון, זה מה שיפה. אצלי הם חברים מאוד טובים ומפרגנים, אין שום קנאה. יש להם קבוצת וואטסאפ שלהם, שאף אחד לא יכול להיכנס בה, אפילו אם הוא רוצה. והם פשוט מדברים אחרי המשחק, ומפרשים אחד את השני, והוא מאיר להם והם מאירים לו. אני שואל דווקא על גיל יותר צעיר. יותר צעיר? על גיל יותר צעיר כשהם היו ספורטאים בעלייה, כשהם הרגשתם שאתם טיפה בולטים, כישרונים, מסתכלים עליהם בצורה אחרת, אם שם בנקודה הזאת... דן היה המודל של האחים שלו התאומים, אבל הם הולכים בעקבותיו, והם מאוד מאוד מפרגנים לו, מאוד מעריצים אותו, אוהבים אותו, וגם בפציעות כמובן עוברים אצלנו, בבית שלי זה ממש מכון לשיקום, יש את זה ואת זה ואת הגליל ואת הפיטה ואת החשמל הזה ואת החשמל הזה ולפציעות כאלה, וכל הבית נערך סביב הכדורגל של הילדים שלי, אבל גם שהם היו צעירים, תמיד מאוד מאוד פרגנו אחד לשני, מאוד. טוב, אז אצלי הסיפור אחר. לא שלא מפרגנים. כמה אחים אחיות יש ללינוי? ללינוי עוד שלוש. עוד שלוש? כן. שני אחיות ואח. בגדול יש לו אחות בת 24, אח בן 23, לינוי בת 20 וילדה בת 8. אבל אצלי הסיפור אחר בגלל שעוד פעם, בסוף זה שני אחים ושניהם משחקים כדורגל,
ופה שלושה או שניים, משחקים, שלושה בנים משחקים כדורגל. פה זה עניין של כדורסל, כל המשפחה, ואצלנו, אתה יודע, זה התאמנות אמנותית, זה, טוב, אני לא מתאים לתאמנות אמנותית, אבל הוא, זה משהו, זה התאמנות מסוג אחר. בסדר? זה התאמנות ש... אני אסביר, בגדול, בארץ, ההתאמנות אמנותית לא כל כך הייתה מוכרת לפני שנים. אני מדבר, כן, אם תלך אחורה, המנותה של לינוי הייתה בגיל 12 בערך, שבא, זה רק הזמן שהיא פרצה. בסדר? אז היו מכירים את נטע ריפקין, ויש לה מקום מאוד מאוד מכובד. אבל עוד פעם, זה התאמנות אמנותית שהיה, לא היה הרבה... כשלינוי התחילה להביא מה שנקרא קצת תוצאות, הבנו שבגדול אין מה להתחרות בארץ. אם רוצים שיכירו אותה, ואם רוצים שהיא תפרוץ, היא חייבת להתחיל להתחרות בחול. זאת אומרת, א', שיכירו אותה, ב', שהיא תעלה את הרמה, ג', שאתה יודע, היא תלמד מהאחרות, והיא תוכל לפתח עוד דברים. יש לה כיאוגרפית מדהימה, איילת זוסמן, שהיא מדהימה, והיא, מה שנקרא, מנהלת אותה, ובגדול עושה לה את כל התרגילים בונה. יש לה את המאמנת לנה, שגם היא מבחינת כל אחד בתחומו הוא. כן, איילת זה הכיאוגרפית וכל זה, ויש לה את לנה, שהיא המאמנת האישית שלה. ובגלל שהתחום הוא שונה, אז גם בבית לא בדיוק אלו עניין של שותפים מלאים, אבל לא בדיוק עניין שרגע בוא נפרשן את זה או בוא זה, כי... אני לא יודע מי יודע, אבל אני עד עכשיו לא מצליח, קשה לי לפרשן את התרגילים. ולכן אין את זה. הדבר היחידי שכן, זה נושא, מה שאמרתי לכם, לינוי טסה הרבה לחול. הרבה מאוד, בין פעם לשבוע, לבין פעמיים בשבוע לפעמים. ואתם נוסעים איתה? לא, לא כל תחרות אחרת. אבל הייתם נוסעים איתה. אנחנו נוסעים בגדול, אנחנו הגדרנו בבית שאנחנו נוסעים לכל תחרות שהיא תחרות כמו אליפות העולם, אליפות אירופה, תחרות הגדולות. אני לא יכול לטוס את הכל תחרות, כי כל שבוע יש תחרות. איך האחים מגיעים לזה, האחים ואחרים? אז לגבי האחים, הם לא הבינו בהתחלה. הם אומרים לי, תשמע, היא כל הזמן טסה, גם אנחנו רוצים לטוס. היא כל הזמן טסה. אני אומר להם, אוקיי, הכל טוב, אבל בואו אני אסביר לכם מה זה הטיסה שלה. והסברתי לה, לכל האחים מה זה הטיסה. טיסה מתנהלת ככה, אני לוקח אותה לשדה תעופה, היא טסה לאולם. היא טסה לחול, אבל היא נמצאת באולם. לא יודע מי מכיר, אבל באולמות בחול של תתמות אומנותית, זה כמו פנימיה. החדרי לינה בתוך האולם, המקלחות בתוך האולם, הכל בתוך האולם. זאת אומרת, כל השבוע או, או שלושה ימים או ארבעה ימים, בגדול היא בתוך האולם. מסתיים התחרות בישראל, כמו שבישראל לא יתנו יום חופש, חזרה לישראל. אז הייתה בחול, לא הייתה בחול, זה כבר כל אחד יפרשן לעצמו. וזה בדיוק מה שהסברתי לילדים, שבגדול היא הייתה בחול, בקטן היא לא ראתה את חול. זה ככה, זה נטו, תחרויות, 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 מחנה אימונים, מחנה אימונים, מחנה אימונים, אבל בגדול היא כאילו לא הייתה בחול. אז פה זה נסגר, והילדים הבינו מאוד מהר שזה, והמתנות שהייתה קונה לאחים, זה כמתנות מתוך הדיוטי פרי, כי היא לא יכולה להסתובב בחול ולקנות. ופה זה נסגר בנושא הזה של ה... זה, ואז האחים התחילו לפרגן, כשמגיעות התוצאות, מתחילים לראות זה, ופתאום, אתה יודע, כל התקשורת עלינו ופתאום זה. אז האחים מאוד מאוד פרגנו, ומאוד מאוד, אתה יודע, יש את הגאווה המשפחתית, שכל הזמן מדברים על לינוי ולינוי ולינוי, ומפה זה צמח. שמעון ואילית, אתם מספרים תמונה ורודה, מדהימה, מאפס, הכל טוב, הכל... בכל זאת, אני יודע את זה בצורה אישית, אני מאמין שזה רוב הספורטאים המקצועיים שמגיעים לרמות הגבוהות. יש קושי בסוף גדל ספורטאי מקצוען. זה לא משהו שבא, יאללה, בוא, חוג טניס, באים שעה, הולכים, באים הביתה, הכל... יש קושי בדבר הזה. תספר לי קצת מהקשיים שהיה לגדל את עומרי, מה התמודדתם בגיל צעיר, איזה דברים הייתם צריכים לעבור איתו, דברים שעברתם בבית או לא. יש קשיים, זה לא כאילו שהכל דרך על הקו, אתה בא וטק, נהיה עומרי ב-NBA. זה לא רק עומרי, זה איתן. עוד פעם אני אומר, אתה מדבר על עומרי, אבל אוי ואבוי, אנחנו כמשפחה הקפדנו תמיד, יש עומרי, יש איתן ויש אביב, אין כזה דבר, יש לך, וואי, איזה בן, לא, לא, יש לי בן, איתן, עומרי, ואביב, אני לא עושה הפרדה ביניהם, וזה לא משנה כרגע, אם הוא ב-NBA, וגם כשהוא היה ב-NBA, אז ידעתי להגיד לו, תשמע, עשית פה טעות ולא עשית ככה, ואני אגיד לו על ה-NBA, להעיר לו. הייתי מחלק את זה לשלוש בעניין של הקשיים. החלק הראשון זה חלק של גיל קטן, בוא נאמר, גיל 12, שהבאנו אותו למכבי ראשון, ולאחר מכן הבאנו אותו למכבי תל אביב. היו שם שתי קבוצות, לאיזה קבוצה להעביר אותו, מאמן, משכו לכאן, משכו לשם. זה הבעיות, היו גם בעיות של עומסים, האם הוא ישחק רק במכבי, האם ישחק גם בליגת
בגימנסיה הרצליה, בגימנסיה בראשון, יש גם את נבחרת ישראל, כל אחד מושך לכיוון שלו, כי הוא רצה את עמרי קסקי, ואתה שם צריך בעצם להינווט ולדבר גם עם המאמן הזה וגם עם המאמן ההוא וגם עם המאמן הבא. והכי חשוב זה היה הקטע שבעצם השלב שהוא עובר מנוער לבוגרים זה שלב שהרבה בעיות יש, בעיות שבעצם אם אתה לא עושה אותה נכון אתה בעצם מפקשש בכל מצב שאתה בכלל מאבד את השחקן, בכלל לא יגיע לבוגרים, או שיגיע לבוגרים אבל הוא לא ישחק. זאת אומרת צריך לדעת מתי להעביר אותו ואיך להעביר אותו, ואנחנו ידענו, עשינו בדיעבד חוזה עם מכבי שמינייה, ואני התעקשתי עליו שאני אמרתי להם אני רוצה שהוא ישחק בשמינייה אחת דקות משחק, ואם הוא לא יהיה בשמינייה מבחינתי הוא לא יהיה במכבי. זה בקטע הזה, לאחר מכן העברנו אותו, היה בעיות בגליל, עם קטש, יש הרבה בעיות בדרך, ואני לא צריך לקשורת ו... ואיך אתה מתמודד עם הבעיות האלה? מה אתה עושה? שמע, אתה... תראה, אני אתן לכם... אתה הולך על חוט הדין פה של, אתה יודע, על חוט דק, אני אומר, שבין לא לפגוע בשחקן, בעומרי, לכוון אותו למקום הנכון, כי הוא עדיין ילד. מה שעשינו נכון, כי הגענו ל-NBA, ועל זה אתה לא יכול, אי אפשר לדכא, אבל הגעת ל-NBA, זאת אומרת, אם זו הייתה... עשית נכון, אבל שונה מהורים אחרים. כן, זה נכון מה שאתה אומר, אתה חלטה, תראה, בא סוכן מה-NBA, רצה ככה את אומרי להיות הסוכן שלו, והוא אומר לי, שמע, אם אנחנו לא נגיע, לא, לפני שהוא הגיע בכלל, ב-2008, לנו איזשהו דילמה, האם אומרי הולך לדראפט של 2008. וכשראינו ש... זאת אומרת, אם הוא הולך לדראפט, יש סיכוי מאוד שהוא לא יבחר ב-30. אתם יודעים, ב-30, מ-1 עד 30 הוא יכול לשחק. יש לו חוזה מובטח, והייתה לנו דילמה אם הוא הולך ב-2008, ופה אתה לוקח החלטה, בוא נהיה, אם אתה נותן לו, ואתה אומר לו, אומרי, תלך על זה, אתה יכול לפקשש, הוא לא יבחר, הוא לא יבטח. ואמרנו, לא, הוא לא ילך ב-2008, וכשהוא הלך ב-2009, בין לבין הגיע סוכן אמריקאי, יהודי, סטיבן, כל מה שבחור, אומר לי, תשמע, אני אקח את אומרי, אני חושב שזה יהיה בדראפט, בלה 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 בלה, בסדר, אני רוצה אותך רק לאירוע הזה. אז הוא אומר לי, תשמע, אם לא ייבחר בדראפט, אז אנחנו נלך לאירופה. הוא אומר לי, אדוני, אני לא צריך אותך לאירופה. לאירופה יש לי בדוצ'י ויש לי את זה. ובעקבות, אז אם התחלתי באותה החלטה, גם ליפול. זאת אומרת, הוא הלך ב-2009, הוא נבחר בחירה 23 בדראפט. יש הרבה בדרך, יש הרבה. זאת אומרת, אתה צריך לדעת, אבל טיפה, גם מזל, גם מזל. מעבר לכישרון, מעבר ליכולת, גם מזל צריך. עילית, מה הקושי הכי גדול שהיה ב... לגדל את הספורטאים, את דן, המשברים היו, דברים שאת זוכרת איך התמודדתם איתם. האמת היא ששאלתי את דן את זה, ודן אמר שהמשבר הכי גדול שלו זה היה שהוא סיים את קבוצת הנוער של מכבי תל אביב, ואז הוא עבר לקבוצת רמלה תל אביב, ביתר רמלה, זו קבוצה בליגה הלאומית, והוא התחיל לשחק, כי הוא רצה קרש קפיצה לבוגרים, ומהנוער לבוגרים זה היה מאוד קשה. אז אחרי שבועיים או שלושה הוא קיבל קרע בקרסול מאוד מאוד קשה, ושלושה חודשים הוא לא יכל לשחק. זה כאילו המשבר הכי גבוה של שחקן, שהוא פתאום נפצע ורצה להוכיח את עצמו, והייתה לו במה וליגה ובוגרים, ומהנוער שהוא היה וואו, איזה קבוצה מכבי תל אביב, פתאום לקבוצה אחרת. ושלושה חודשים עבד עם פיזיותרפיה צמודה יום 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 יום, אפילו פעמיים ביום בשביל לעבור את זה ולחזור חזרה לשחק. אבל משבר של שחקן זה שאתה לא יכול לשחק, פתאום הגוף בוגד בך. אז אחר כך הוא חזר לשחק כמובן, אמיר תורג'מן המאמן של רמלה לקח אותו ונתן לו קרש קפיצה נוסף והוא חזר לעצמו. אבל זה היה משבר מאוד קשה, גם האמצעים הכלכליים בקבוצה הקטנה הם לא אמצעים של מכבי תל אביב, פתאום אתה משלם הכל בכספך באופן פרטי, נוסע, הולך, והוא עבד קשה, פיזיותרפיה צמודה יום יום בשביל לחזור לעצמו. זה היה המשבר הכי גבוה, אני לא אשכח שאני ראיתי אותו ככה. אורן, איזה משבר, משהו שעברתם עם לינוי בתחילת הקריירה. טוב, אז אצלנו היו כמה משברים. המשבר הראשון זה משבר ההורים, תכף אני אפרש. המשבר השני... זה גם כן משבר, אני לא יודע אם עברתם אותה, אבל ההורים גם כן מתלבטים לפעמים. אולי עשינו בחירה נכונה, לא נכונה, לשלוח אותו למקצוענות או לא? תכף אני אסביר לך למה מתכוון ההורים, בסדר? המשבר השני זה המשבר הכספי, והמשבר השלישי בגדול זה הילדה שהחליטה מה שהחליטה, ותכף אני אפרש כל אחד ואחד. משבר ההורים בגדול, אני באתי מה לעשות, אני רוצה לימודים. מה עושים?
לימודים, וההתעמלות אומנותית, מי שלא יודע, זה מצאת הנשמה, צאת הנחמה. בגדול, האימונים מ7:30 ומסתיימים באזור 22:00, 21:30 בלילה. אוקיי, אז איפה נכנס פה הלימודים? אז אני אסביר. עד כיתה י' מלחמת עולם עם המאמנות. אין מה לעשות, אני נלחם כמו אריה, היא תלמד, היא תהיה בבית ספר, היא פה, אני מוציא אותם, באמת נלחם, מוציא אותם מהאימונים, אומר לה עכשיו יש לך לימודים, לכי ללימודים, יש לך עכשיו מבחן, וכמובן עם הבית ספר מלחמת עולם, כי היא לא מופיעה בבית ספר, ואז מה עושים? אז הייתי מדבר עם המנהלת ומדבר עם העיריית ראשון, אפרופו שדיברנו על נושא העירייה, מאוד חשוב, דיברתי עם עיריית ראשון, איך תומכים בילדה? בסוף הילדה מצד אחד מביאה תוצאות, מצד שני היא צריכה ללמוד, אז עם העירייה קיבלנו תמיכה מלאה, דיברו עם המנהלת הבית ספר ודיברו עם כל מי שצריך לדבר מבחינת בגרויות, לעשות בגרות ראשונה, אם היא נכשלת אז בגרות שנייה, ואם נכשלת שלישית, ואם נכשלת רביעית, העיקר שהיא תצליח בבגרות, בסדר? וזה בעזרת העירייה יאמר לזכותם. הדבר השני זה המאמנות, איך אני מוציא אותם מהאימון, כי זה גם כן מלחמה. אז הגענו להסכם שאני קובע על השיעורים פרטיים, עם מורים פרטיים, כמובן מכספי, וזה המשבר הכסף שדיברתי. כל השיעורים הפרטיים, בגדול, הייתי מוציא אותם לשיעורים, ומה שנקרא, קובע עם המאמנת יום, שעה, תאריך, בדויק, מאיזה שעה היא הולכת, באיזה שעה היא חוזרת לאימון ולשיעורים הפרטיים, וכמובן, המורים צריכים להתאים את עצמה רגע ללינוי, כי היא, מה לעשות, היא לא פנויה בשעות הזה, אז יאמר לזכות המורים הפרטיים שהצלחנו לארגן באזור סביבתנו, שהסכימו והתנדבו מאוד לתת מהשעות שלהם, אם זה שעות שיעורים פרטיים בשעות מאוד מאוד מאוחרות, 20:00, 21:00, ובסוף כולם בני משפחה, יש להם משפחות. בשבתות הייתי לוקח אותה לשיעורים פרטיים, וזה יאמר באמת באמת לזכות המורים הפרטיים האלה. עד כיתה י' בגדול לא הסכמתי שהיא לא תלמד. לא הסכמתי. היא למדה והיא עשתה את כל הבגרויות שהיה עד כיתה י' היא עשתה. כיתה י' א' כבר לינוי... נשברתם. לא, עוד לא חכה. זה לא בדיוק נקרא להישבר. זה לא בדיוק נקרא להישבר, אבל בגדול לינוי שם, מה שנקרא, זה הפריצה המאוד מאוד גדולה שלה, ומשם התחילו להכיר אותה בעולם. ועכשיו, מה עושים? אוקיי, אז אני יודע להגיד על עצמי שבגדול לא למדתי, ובסוף אני סיימתי עם הנדסאים, ואמרתי, אוקיי, אז אפשר להמשיך, אפשר להשלים את זה אחרי זה. ופה זה הקטע שישבתי עם לינוי, אחד על אחד, אמרתי, תקשיבי, זהו, זה המאני טיים. זה לקחת צעד לכאן או לקחת צעד לכאן, אבל צריך החלטה. אם אנחנו הולכים לכיוון ההתאמנות האומנותית, אז אנחנו על מלא בהתאמנות האומנותית. אין פה משחק, על מלא. זאת אומרת, אני כמו מפסיק את הלימודים, מפסיק את הכל, הולכים להתאמנות האומנותית. ואם אנחנו לא סגורים על הנושא הזה, אז אנחנו מפסיקים את ההתאמנות האומנותית והולכים לכיוון הלימודים. לינוי, אמרתי לכם, מזל שור, היא מאוד רצתה את ההתאמנות האומנותית. אמרתי לה, הבנתי, והלכנו לצד של ההתאמנות האומנותית. בעזרת עיריית ראשון, אני עוד פעם מקדיש את זה, היא סיימה י' ב', 12 שנות לימוד. אמנם לא הייתה רוב הזמן בבית ספר, אבל הבית ספר דאג להעביר לה במיילים, להעביר לה חומר, להעביר זה. והיא עשתה בין לבין בדרך לימודים עצמאיים, אז היא לא סיימה את כל הבגרויות, אבל היא סיימה יותר מחצי. וזה הנושא של המשבר של ההורים שאמרתי, זה בדיוק הקטע שככה לא זה. נושא הכסף גם כן הסברתי, נושא כל הטיסות שהיה לה לחול. שזה המון כסף שיצא מכיסנו, וכל השיעורים הפרטיים. אף אחד לא תומך? בהתחלה לא. בשלבים האלה ש... איגוד, ספונסר? בשלבים האלה, לא, איפה אין ספונסרים עדיין. צריך להביא תוצאות, אבל זה משבר הכסף. בגדול, הרבה מאוד כסף הוצאנו על טיסות, הוצאנו על שיעורים פרטיים, הוצאנו על הכל. הילדה הגיעה לגיל 16 ואמרה שהיא רוצה, אוקיי, עכשיו שיעורי נהיגה. אז גם זה. צריך למצוא מורה שיסכים לעשות בשעות לא שעות, ואני חייב להגיד לכם, 5:00 שיעורים. כן, אז המורה הוא במקרה חבר ילדות שלי שלמדתי בכפר ירוק, אמרתי לו, משה, תקשיב, אתה חייב לעזור לי. אומר לי, מה? אמרתי לו, בוא לכוס קפה. ישבנו לכוס קפה בבית, הסברתי לו את המצב, הראיתי לו את כל הדברים, אומר לי, אורן, על מלא אני בשבילך. 5:00 שיעורים פרטיים, היה לוקח אותה 5:00 לוינגט, זה שיעור פרטי, כאילו מורה נהיגה. לוינגט, מוריד אותה בוינגט, חוזר ריק. זאת אומרת, הוא מפסיד כסף, אבל הוא היה מוכן לעשות, ולפעמים ב-22:00 שיעורים פרטיים, וזה. המשבר שאמרתי לינוי,
זה המשבר שהיא בגיל 14 בערך, ככה 13 וחצי, 14, היא החליטה שהיא בגדול רוצה לנסות עוד תחומים. אוקיי, לעשות משהו אחר. אמרנו לה, מה את רוצה? היא אמרה, אני רוצה, לא יודעת, אני רוצה חוג אחר, אני רוצה רגע לנסות. אמרנו, טוב, התחלנו לקחת אותה לכל מיני חוגים, והיא רצתה לשחייה. אמרנו לה, אין בעיה, אמרנו, איך אומרים עכשיו למאמנות רגע, לשלוף אותה ולשים אותה בשחייה, זה בגדול היה הרבה ככה... אז אני לא בא לטניס, חר הספורט. אמרתי לכם, הרוסים, באמת, יאמר לזכותם, דרך אגב, העבודה ככה שהם כאילו יקים, וזה מה שהם רוצים וזה, כאילו, באמת, אז איך אנחנו נגשים אליהם? אז ככה, אתה יודע, הרבה פעמים היינו מנסים ככה לבוא למאמנות ולנסות רגע לראות איפה אפשר למצוא אותה בזמן המתאים, בזה. הצלחנו, ובסוף היא אמרה, היא משחררת אותה שתנסה. לינוי בדיוק חודש לקח לה. הייתה בשחייה, הייתה בזה, ראתה שהיא לא, זה לא, אז יש לה, אמרה, אמא, חזרה. טוב, עכשיו איך באים למאמנת? רגע, מה, חוזרים? צריך חוזרים? אז זה בגדול הסיפור הזה. הצלחנו לחזור, ומשם לינוי הבינה שזה התחום שלה, ו... מקדישה את חייה. אז זה המשברים. רגע, לפני שאני עובר לתחום שמאוד מאוד מעניין אותי, אני חושב שגם פה הרבה עליי הקשר, יחס, הורה, מאמן, אני דווקא נגעת בקטע של הלימודים, מעניין אותי שימון ואילית, איך אתם רואים את השילוב של הלימודים עם ספורט מקצועני, אם אפשר לעשות את זה, אם צריך לעשות את זה, אם כדאי לעשות את זה, אם אפשר בתור ספורטאים על להצליח בלימודים גם. בכדורגל שתי דברים שלא הייתה לנו בעיה איתם, כי א', אמא של עומרי, אשתי, היא מורה, והוא למד בדיוק בבית ספר שאשתי למדה, מלמדת, אז לא הייתה בעיה בבחינות להכניס אותו לאיזושהי בחינה ושהוא יעשה אותה בשעות לא שעות, ועזרו לו בעניין הזה. לא הייתה בעיה בקטע הזה, ההפך, אנחנו מאוד תמכנו. ואם הוא היה צריך, הוא לא היה צריך בעצם עומרי, כי הרמה שלו הייתה אחרת. אתה חושב ששחקן, ספורטאי, חובה ללמוד? אפשר ללמוד ביחד? זה הולך ביחד? רגע, תן לי גם, תן לי את המיקרופון. מעבר להיותו, באמת, באמת חכם. אחד הבעיות שבאמת אצלו, שאני אמרתי, גם כשהוא הגיע ל-NBA, אמרתי, תשמע, אתה מגיע ל-NBA, אני ליוויתי אותו, אנחנו ליווינו אותו כל אורך הדרך, זאת אומרת, הפכתי בשלב שלו גם להיות יועץ, וגם פסיכולוג, ומה שאתה אומר, וחבר, וכשהוא הגיע ל-NBA, אמרתי, תשמע, אתה לא... קובי בריינט, כמו לברכה, אולי אעצור כאן דקה, אני אגיד שבאמת, עבודה גדולה מאוד, אני יכול להגיד עליו שהייתי מגיע למשחקים של עומרי, הייתי בוחר לבדוק בסקג'ואל מתי להגיע כדי לראות להגיד קובי, זה שחקן שבאמת התפעל ממנו ברמות שלו, אני אתן לכם דוגמה, ב-NBA משחקים משבע בערב, זה לא משנה מזרח, מערב, back to back או back to back, משבע בערב יש למשחק, ושחקנים מגיעים בדרך כלל 4.5, 5, 5, עד 6:30, כל אחד יש לו את החצי שעה, 20 דקות שלו, שמגיע לחימום. אז לעומרי הייתה מאמן שלו, אז הוא מגיע ב-5. קובי בריינט מגיע ב-4. זה שחקן שמשחק כל ערב כמעט 45 דקות. הוא מגיע ב-4 אחר הצהריים, 3 שעות לפני משחק, וכשאני מגיע עם עומרי, אני לוקח אותו למגרש, אז אני בא לראות את החימום של עומרי גם. קובי בריינט נמצא. זה פשוט לא להאמין, מה שהוא עשה בכדורסל. קובי בריינט מגיע, זאת אומרת, עומרי, אני שואל אותו, למה אתה מתחיל להתאמן באוגוסט? בסך הכל זה מתחילים רק באוקטובר, יש לך עם ספטמבר, אז הוא אומר, תשמע, אבא, קובי בריינט, היום הוא מתאמן. קובי בריינט אומר, תראה, ברגע שאני נח, מישהו אחר מתאמן, וכשהוא מגיע לשחק בליגה, הוא כבר בפור עליי. ועומרי מתחיל גם באוגוסט לשחק, כי קובי בריינט אמר את זה. זה מדהים, זה לא נתפס, ועבדה גדולה מאוד בכדורסל. ילית את עם הלימודים? לימודים וכדורגל זה שילוב. משהו, כדורגלנים, תלמידים הכי טובים בעולם. קודם כל, לימודים וספורט. אני חושב על תלמיד טוב, כדורגלן עולה לי. לימודים וספורט זה חובה, חובה ללכת ביחד. אני יודעת שאתה גם היית תלמיד טוב. גילוי נאות על מי שיושב פה, על דן, תלמיד נדיר פה, אני לומד לידו כאן, בקריירה האקדמית, באמת. אני אומר, רק הוא חר, הוא ככה, קודם כל הוא ממושמע, הוא ממושמע. הוא עושה מבחנים ככה, הוא מסתיר, הוא לא נתן העתיק, הוא קם אלה, אתם מכירים את אלה? הוא לא שם פתקים, הוא לא שם פתקים. הוא ככה, אל תעתיק. תלמיד מצטיין, אבל באמת... במכבי תל אביב, מאז שהם קטנים, הם צריכים להביא תעודה בסוף המחצית למאמן. התעודה הבודקת שאתה תלמיד טוב, בלי תעודה אתה לא יכול להמשיך, כי המאמנים דורשים את זה במכבי תל אביב. אין דבר כזה לא ללכת לבית ספר,
גם אם הוא לא הלך לבית ספר, או שהוא השלים אחר כך את השיעורים, באו לקראתו, הוא למד בליידי דיוויס, ידעו שלבוא לקראתו, לתת לו מועד ב', אבל הוא עשה בגרות מלאה, וגם האחים שלו, כי חשוב להם ללמוד. לך היה חשוב? מאוד, מאוד, מאוד. היה חשוב לך שהוא יהיה תלמיד? קודם כל, כדורגל זה זמני בחיים. אנחנו יודעים את זה, כל ספורט, אבל חשוב ללמוד, זה הולך ביחד, ואז אתה, פתאום אתה רואה איך הכל אתה מצליח בשלוש להיות ברכבת ולנסוע לקריית שלום ולחזור בתשע בערב ולשבת ללמוד, פתאום אתה מצליח. הארגון בחיים הוא הולך ככה, יש סדר, בגלל שאתה ילד שיודע שיש לימודים ואחר כך כדורגל, והאמת היא שבית ספר בא לקראתו עם כל זה שהוא נהדר הרבה בכיתה י' וי' ב', כל הזמן הם נהדרים לחול או לנבחרת או באימונים, ידעו שהוא ישלים את זה אחר כך בשיעורים פרטיים, בשיעורים של תגבור, באו לקראתנו לגמרי. מי רוצה להסיף איפה אנחנו טועים בתחום? איפה אנחנו טועים בתחום? רגע. אני אסביר למה... אורן טוען שהמדינה טועה. כן, אני אסביר למה אני מתכוון. בסדר? אני מסכים איתך דרך אגב. אני מסתכל על התחום של הילדה שלי, אבל בתחום כמו שהילדה שלי נמצאת, יש עוד כל מיני כאלה, כמו התאמנות מכשירים שגם אין שעות, וכמו באתלטיקה קלה, שגם להם אני רואה אותם מתאמנים כל הזמן באותו באדר יוסף, זה, שגם להם אין כל כך שעות, ואני אסביר איפה אנחנו טועים ולמה אני מתכוון, בסדר? בחול, אני אמרתי לכם לפני רגע, יש אולם, הם יושנים בתוך האולם, יש אקדמיה. יש ממש אקדמיה בתוך האולם, הם גם כל הבנות לומדות בתוך האולם. ופה בישראל אין את זה. אין אולם, זה לאו דווקא אולם, אבל אפילו וינגט לא מגיע למצב שבגדול לומדים שם ומתאמנים שם והכל נמצא באותו מקום. ופה אני חושב שהמדינה בגדול לא טועה, אם אתה רוצה להביא ספורטאים לרמה גבוהה, אבל מצד שני אתה רוצה גם שהם יצלחו את הלימודים ברמה הכי גבוהה ויהיו עם בגרויות ועם כל זה, אז צריך לעשות כמו שעושים בחול. אני אומר לך, אתה מוזמן לבוא לראות, אני אראה לך את זה, אתם מוזמנים לראות. תסתכלו על התאמנות אומנותית בחול, ותראו, יש להם אולם ענק, לא כמו אצלנו, יש להם בתוך האולם 8 משטחים, שאצלנו בקושי יש מכנס, שטח אחד נכנס, בסדר? ובתוך האולם, אמרתי, יושנים שם, זה ממש כמו פנימיה. הם אוכלים שם, יש שם שיעורים פרטיים, יש שם בית ספר, יש שם הכל, הכל. הפיזרותרפיה שם, הכל שם. ואז לא צריך לדאוג, זאת אומרת, אתה מכניס את הילדה לילד כמו לפנימיה כזאת, ואתה יודע שהוא בפנימיה, אתה יכול לבוא לבקר אותו כמובן, הוא מסיים לך עם הכל. ואז גם בונים להם את המערכת שעות. בדיוק. פעם בהתאמנות היה דבר כזה בווינגט. אני גדלתי בווינגט, עזב את הבית בגיל 13, בכיתה ח' עזב את הבית, אבא עם האח אחות, לגעו בתנאי פנימייה כביכול, עדי ביכמן שהייתה פה גם כן עשתה את זה, גדלנו ביחד, היו מתאמלות, היו מהפינג פונג, היו שם ג'ודו, היו שם המון המון ספורטאים שגדלנו בתנאים האלה, כביכול התאמנו בבוקר, לימודים, התאמנו בערב, המון המון, הכל סביב הספורט עם לימודים, אז זה משהו ש... אבל עכשיו אני אשאל אתכם משהו. אני חושב ש... ישנתי שם, אכלתי שם. המון, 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 כולם, יש משולש. אני חושב, ילד, נכון שיש משולש, תסכימו אותי, של ספורטאי שמצליח, או כל ספורטאי, יש את ההורה, יש את הספורטאי, יש את המאמן. נכון, וכולם מדברים על המאמן, ואיפה הגבולות גזרה? שימו אותך, אני משאיר לסוף, בוא, אני דיברתי שיר, מה שיש להגיד על מאמנים, זה הצגה. אבל באמת, שלושתכם, כביכול על הגבולות גזרה של הורה עם המאמן, אם אתם זוכרים קודם כל, אם היה לילד, לספורטאי, ספורטאית שלכם, איזשהו מאמן משפיע שאתם זוכרים בקריירה בגיל צעיר, בגיל 6, 8, 10, שהיה מאוד מאוד משמעותי, שעשה איזה שינוי כזה או אחר, שהילד יסתכל עליו באיזו צורה אחרת ממאמנים אחרים. מי היה מאמן שהשפיע על הילד בקריירה? ואחרי זה, גם חשוב לי מאוד לשמוע על היחס שלכם עם המאמן. אם אי פעם הייתם מההורים המתערבים, המעורבים. כביכול שבאתם והלכתם והתערבתם, או שהלכתם בצד, ישבתם, מה שאמרו, עשו, וכאילו, טוב, בסדר, אני לא מתערב מקצועית. אז שימו אותך בכוונה, תאגור את העצבים שנייה, ותכף אנחנו עוברים אליך, לא חכה. כן. טוב, אז אצלנו זה מתחלק לכמה שלבים. בשלב הראשון שבאנו, אז כמובן, אתה יודע, היינו רוצים להיכנס לאולם, באמת אומרת הדלת שם, אתם מוזמנים לראות משם, אז היינו... אתה סוגר את הדלת אחרינו, והיינו, אתה יודע, באולם יש כזה חלון, מציצים. ואז אתה רואה את המאמנת באה עם נייר, את הפוליו כזה, שמה לך בפנים, בום, מדביקה עם דבק, ואומרת, עכשיו אתה יכול להמשיך להציץ. ככה זה התחיל. ואז יושבות 8 שעות לא עושות כלום. לא, אתה כאילו רוצה מאוד לראות, אז אתה יודע, אתה ככה מתגנב מהצד השני של האולם, מסתכל בין הפסים כאלה, אתה יודע, מוצא דרך להציץ כאילו בפנים.
ומסתכל. השלב השני זה כבר שלב התוצאות, שכבר מתחילים לראות תוצאות, אז אתה פתאום מתחיל להיות כאילו מעין הורה שכולם מסתכלים עליו. כל ההורים שנמצאים סביבנו כאילו מסתכלים עלינו, כל הזמן שואלים אותם שאלות, איך לינוי, מה לינוי, מה... ואז אתה גם מקבל קצת יחס אחר, בסדר? כי... מהמאמן? מאמנת? אתה מקבל מהמאמנות בגדול, מה זה יחס אחר? יש יותר התייעצות, רגע, פתאום מדברים, פתאום השלב, זה הופך להיות לשלב יותר, יותר סביב לינוי, וכמובן כזה שאלות על לינוי, מה קורה עם לינוי, מה קורה מבחינת המאמנות, מה... מתחילים לשאול אותנו, סתם דוגמה, קוראת לנו, בואו תראו את התרגיל של לינוי, זה לא היה. פתאום אתה בא, אתה יודע, אתה פתאום יושב, אין קהל, כן? אתה יושב ורואה את התרגיל, איך היא עושה, ויש לך אפשרות להשחיל איזה מילה או שתיים כדי אולי זה ישפיע, ולפעמים זה משפיע, ופתאום מרגיש, פתאום יחס אחר. נתת פעם, זה הערה מקצועית? אימא של לינוי, כן? לא, יש פה תיקון. בהתחלה כמו שעונה, אוהל לא מעורב במה שקורה, הוא לא צריך להיות מעורב במה שקורה במה שקורה בכל העולם. אימא, איך אמא מאמנת? אין לך שווה בבי אימא. אני פה, את פונה אליי, תהל דה, כן? באיזשהו שלב, יש עליות ויש ירידות. יש תפילת מתח, ויש הצלחות, יש לא הצלחות. וברגע שאין הצלחות, אי אפשר שילד יבוא למקום של תמנות, או בכל מקום, גם בעבודה, שגיד לו, אתה לא בסדר, אתה עשית ככה, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה עשית ככה, השמעת, הרים כאלה, מלא הערות. לא תרצה לבוא למקום כזה. אז באיזשהו שלב, אמרתי למאמנת, צריך להיות לו משולש אהבה. מה זאת אומרת? בזמן שהמאמנות כועסות, אנחנו מלטפים. אנחנו, שיהיה לה לאן לגשת. הרי ילד בכל מיני, בכל במצב שהוא... זה סוג של התערבות. רגע, זה... אוי ברור, אין לך מלטפים. ברגע שהן כועסות, אנחנו מלטפים, יש לאן לגשת. ברגע שהן לא רוצות לראות, הן כועסות, הן לא רוצות לראות, אז או שאנחנו כועסים או שהן כועסות. כאילו חילקנו את זה בינינו ועשינו איזשהו איזון. צריך את זה. חייב. חייב. יש עוד לא חייב. יחידני. בסדר, בסדר. זה הוריד אותך, זה הפיל אותך. אז שלוש האהבה הזה של השיתוף בינינו, זה למנות. אחרי כל כך הרבה יושבים, היינו עושים סיכום. מאוד עזר לחלק ללינוי את העניין של העומס של להיות טובה, להיות חזק. המלכוש הזה של להיות טובה, לעשות, עשית, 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 לא. אבל זה שונה, זה יותר אינדיבידואל או קבוצתי? לא, זהו, אז אני אסביר. תכף, שמעון. שמעון, תכף אני... אז זהו, אז אני אסביר את הנושא, כי רציתי להסביר את זה גם כן. לינוי מתחרה היא בודדת. זאת אומרת, היא מתחרה כלינוי, היא עולה לבד על המשטח, אין לה את התמיכה של שאר הבנות. לעומת זאת, בקבוצתי, זה יותר קשה. זה יותר קשה, זה גם אם אתה... אנחנו נושא המתחרות, יש לה מתחרות בארץ. רגע, בוא שנייה, יש לנו עוד 5 דקות, אני רוצה לפתוח כמה שאלה, כמה שאלות. אז אני אגיד, אז נושא לינוי מתחרה בגדול, מתחרה יחיד, יש באותו התאמנות אומנותית, יש גם קבוצתי, בסדר? שבקבוצתי זה טיפה יותר קל, כי אחת יכולה לחפר על השנייה, ואם מישהי נפגעת, אז היא יודעת לבוא לפקוט לאחרות, ואז הן מחבקות אותה ומלטפות אותה ומרימות לה את זה, וכשאתה לבד, אתה לבד מול בין מאמנת אחת, שניים או שלושה או ארבעה מאמנות שכולם עליך. אז אתה יודע, אז אתה איפשהו נמצא במגננה, ואתה צריך רגע לדעת איפה לבלוע את הרוק, מה שנקרא, ורגע לא עכשיו להתפוצץ ולהתפרק, כי זה לא זה. מבחינה מקצועית, בגדול שמחתם על המאמנות שלה. אתם לא באתם מענף, כל מה שהמאמנות אומרו, כל בגדול... כל מה שהמאמנות קדוש. אתם הולכות. אילית, איך היה אצל דן, או אצל הבנים האחרים? אין לכם, אתם במכבי אי אפשר לדבר איתם בכלל. אני יכול לדבר איתם. למי אתה מדבר? אני ובעלי דביר, אנחנו הורים מעורבים, אבל לא מתערבים. אנחנו בחיים לא נגיד למאמן, למה ככה, למה לא... למה הוא על הספסל, למה הוא היום הוא בלם, למה היום הוא קשר. בחיים לא. בחיים לא התערבנו למאמנים. דיברת במאמן? מאמן זה כאילו ממש לא. אי אפשר לדבר עם מאמנים. גם זה לא ענייננו. אם המאמן מחליט,
דן קיבל הוראה, דן פועל. זה חינוך של מכבי, את חושבת? זה חינוך של מכבי, וגם... במקום מהבית כזה ש... לא, אנחנו לא מבינים מקצועית כדורגל, ניתן למאמן לעשות משהו. לא, אנחנו מבינים מקצועית, אבל אנחנו לא מתערבים למאמנים. לא מתערבים למאמנים, מין אג'נדה כזו בבית, וגם במכבי זה ככה. הוא מאיר לדן, אבל הוא לא ילך למאמן ויגיד לו, למה הושבת אותו לספסל? למה הוא לא פתח? למה הוא לא בהרכב? בחיים לא. ואני שומעת הורים, ואלי פה המאמן שלנו יגיד, אנחנו שומעים הורים על הספסל, איזה אפס המאמן הזה, למה הוא לא מעלה אותו? למה הבן שלי לא פותח? יש לו מאמן משמעותי שעשה לו את ההבדל בקריירה? יש לו מאמן שהיה הכי הרבה זמן איתו, 5 שנים, כן, זיו אריה, הוא ליווה אותו 5 שנים. הוא גר בקריית אונו, הוא זמן היום לפה, אבל לא הגיע, לא יכל, יש לו אימון. אתה עוד בקשר איתו? כן, הוא היה מאוד דומיננטי בחיים שלו. על מאמנת משהו? כי לשימון יש פה דברים, כאילו, דיברת מקודם, יש לנו פה פנינים משימון. ללינוי יש מאמנת שבגדול היא עד היום, היא לא נמצאת איתנו, כאילו היא חיה, הכל בסדר, אבל היא לא נמצאת יותר בהתעמלות. שעד היום לינוי סוגדת לה, אפשר להגיד. ואני אסביר למה אני מתכוון, היא מאוד קטן, מגיל 6.5 בגדול עד אזור ה-12. המאמנת פרשה כי היא פרשה, אבל זה בדיוק הקטע של המשבר, אם אתם זוכרים שאמרתי לכם לפני רגע שהיא לא החליטה שהיא רוצה לעזוב, אז אותה מאמנת לקחה אותה אליה הביתה, וואלה בוא אליי. הביאה לה את המדליה היחידה שהיא זכתה בה באיזושהי אליפות בעולם, אני לא זוכר איזה, אבל זו המדליה היחידה שהייתה לה לאותו מאמן שהיא זכתה, אמרה לה, קחי, זאת המדליה שלי כי את האלופה שלי, ואני יודעת שתצליחי, תשמרי עליה, אתם צריכים לראות איך לינוי שומרת על המדליה הזאת עד היום. זה מדליה כזו גדולה, עם זכוכית כזו, משהו, באמת, אני לא ראיתי אותה בארץ, אבל היא קיבלה אותו מאמנת מחול, והיא לא ממש ממש עומדת על המאמנת, וזה הצעד שכאילו בגדול, ככה, אפשר להגיד, לינוי באה לנו בוכה אחרי השיחה עם המאמנת, ממש בוכה בבית. קראו לה טניה, והיא... זה. שמעון, הבמה שלך. לא, אני קודם כל, יש משפט שאמר לך גאראל מאוד אהבתי שאמרת לי מקודם, תתחיל איתו, ואז תלך עם הקשר של המאמנים, איך, כי אמרת שלא היה לי, מה שהפתיע אותי מקודם, דיברת לך, שאמרת לי, לא היה לו עמרי, איזה מאמן שאתה השפיע עליו ככה שאני כמו המאמן הזה או המאמנת הזאת, לא היה לו איזה מישהו. אבל לפני, אני אגיד לכם, אני שומע אותך, אני שומע אתכם, אתם מכירים את מיכל דליות, היא עושה ספר על הורים לילדים מוכשרים ברמות על, נקרא לזה ככה. וכשהיא באה אליהם הביתה, שאלתי אותה, מה מאחד את כל ההורים? כל החתך של ההורים, אתם יודעים מה מאחד? של כספי, של הבת שלך. לא שאלתי אותה שאלת. אתם עושים, היא עשתה את הסקר הזה בכדי הספר, ומה שמאחד את כל ההורים בחתך הזה של הרמות האלה, זה שהם טוטליים לילדים שלהם. אז יגידו לך, מתערב, לא מתערב. אני לא קונה את זה. אולי אני אגיד לך שלי, אני אגיד לכם מה אני לא עשיתי משהו, עוד פעם, בהרבה מהמקרים, בלי אישור של עמרי. לא עשיתי משהו בהרבה מהמקרים בלי אישור של איתן. בהרבה מהמקרים לא עשיתי משהו בלי אישור של אביב. יש לו שתיים אותו דבר. אבל אם עשיתי, הפך אישור אחר. זאת אומרת, אין כזה מצב. היה לי דבר יותר קשה שעשיתי במהלך ה... וכשעמרי יצליח, תמכור אותו ל-NBA, תקבל עליו $10 מיליון. אבל זה מתחיל מגיל יותר צעיר, כי סיפרת לי שהיה לו קבוצה של מהבית ספר ומכבי, ולא תיאמו ביניהם, ואתה הלכת ו... אתה עכשיו רוצה אותי עכשיו מהריכוז. סורי, נו מה... מה שכן... יוני מתלונן עד היום על זה. הרסת לו את הקריירה. מה שכן אני יכול להגיד לכם, זה אני לא יודע איך אצל הילדים האחרים, אבל אצל הבן שלי, בכל מקרה, עמרי ואביב, אומרים שלטנגו צריכים שניים. זאת אומרת,
אתה יכול להיות אבא והורה ולווין, ואתה יכול לתת לו מפועד להודעה חדשה את כל הרג'קטים שלי. לא, ותמיד אני אמרתי להם, אני נותן לכם את העצה שלי, אתם יכולים לקחת, אתם יכולים לא לקחת. ולטנגו צריכים שתיים, ואומרים לקח את כל מה שאנחנו אמרנו, ואחותו לקח את כל מה שאנחנו אמרנו, והגדול שלי לא לקח. הוא אמר, אני בגיל 18 הולך לצנחנים, מוכשר פי 8-100 מעומרי. וזה שונה לחלוטין, ואני הייתי יותר קשה מהקטע שנניח להתווכח עם מאמנים. פחות התווכחתי עם מאמנים, יותר הייתי פסיכולוג. כי לנסוע מתל אביב עד יבנה, אחרי שרשמת על הקבוצת סיגרות, אז בזמנו עישנתי, כמה הוא קלה וכמה הוא לא קלה וכמה הוא הכתיב ומה הוא עשה, ובשלב מסוים שהגיע מכבי ראשון למכבי תל אביב, הוא הפך להיות מלצר. ככה קראתי לו, אתה מלצר. במכבי ראשון הוא כוכב, מעביר אותו למכבי תל אביב לנערים, וואלה, ילד לא עושה כלום, הוא מגיעים לסל, הוא מוסר להוא ומוסר לזה, אני אגיד לתם, אתה מלצר? עכשיו עוד פעם, לא התפקחתי בכלל, שימו לב, המאמן בכלל לא קשור, לא נמצא ב... תפסתי לו, תשמע, להיות מלצר, אבא שלך יכול להיות. אני אקפוס ריבון, תן לו, הוא יקלע, איזה יופי, 20 ריבון, ביג דיל. ובעירונית יש משפט שאומר, המעז מצליח, זה המשפט. תפסתי לו, אתה רואה את המשפט הזה? אתה רוצה להצליח? תקרא אותו טוב, וזה מה שתעשה. בהמשך, היה לו איזשהו משחק, בכלל לעומרי, כי עומרי היה לו איזשהו דרך, גם לאביב, שהיא הייתה מאוד מוכשרת, אמרתי לו, תשמע, עומרי, אתה יום אחד תגיע ל-NBA, סימנתי, אמרתי לו, זה הקו שלך, בדרך יש לך נערים, נוער, בוגרים, מבחרת, אולי אירופה, אבל הקו שלך או ה-X שלך זה ה-NBA. בדרך אתה נופל עוד פעם, המון פעמים אתה תיפול ימינה, זה לא ייתן לך, שאלה איך אתה חוזר למסלול וממשיך אותו הלאה, זו השאלה. ולעומרי היו בדרך המון נפילות בדרך, המון מאמן כזה ומאמן אחר. צ'אצקי זיכרונו לברכה, אמר למחרובסקי זיכרונו לברכה, שניהם זיכרונו לברכה, בואנה יש שחקן, הבאנו אותו מיד, אתה חייב לראות אותו. חייב לראות אותו, לא אמרנו לעומרי, כי לא עשינו משהו לנערים. הם יושבים שניהם, חשוב מי זה המאמן, אבל לא מתחיל המשחק, האורצית, עומרי, זורק עליו את הטבלה, את הלוח הזה, אתה לא מסתכלים, הוא לא עשה כלום. עכשיו, לך תוציא אותו אחרי שבאו לראות אותו ממכבי ולהרים אותו אחר כך לרמות שבואנה, אוקיי, היה מה שהיה, אתה ממשיך אותו הלאה. היו בדרך המון, בא מאמן, היום לא חושב איזה קבוצה, מסרפק לי על איזה דבר, ותשמע, אני רוצה את עומרי אצלי, הוא חבל הזמן, אני עושה ככה, ולך ככה, ועושה ככה, ומשחקתי חמישייה. הלאה, מגיעים, ריבונו שלו, לא חמישייה ולא עשייה, ולא דקות ולא כלום, ולא רק זה, כמו שהוא טוב יותר, הדקות שלו יורדות. הוא אומר, מה זה? יש בדרך המון, המון, המון. איך אמר גיא הראל? גיא הראל היה סוכן של עומרי, הוא אמר... הוא מנכ"ל הפועל ירושלים, יש לו לדבר, כדורסל. הוא המנכ"ל של הפועל ירושלים, הוא אמר, כנראה שכדי להגיע ל-NBA, משפחת קסטה עשתה בדיוק הפוך ממה שצריך לעשות. זה מה שעשינו. רגע, עכשיו, רגע לפני השאלות, רגע לפני השאלות, ונשאיר פה מקום לשאלות, כמובן. טיפ אחד, כל אחד, מה... הבדיל את הילד שלכם מילדים אחרים שגדלו, טיפ אחד להורים, איך מגדלים ילד אלוף. משהו אחד שיכולים לקחת הביתה, אני אקח הביתה. טוב, אצלנו בגדול זה העקשנות. אין מה לעשות, לינוי שמה מטרה ואי אפשר להזיז אותה. אני לא סתם אמרתי את זה. עבודה מאוד קשה ומאוד עקשנית ומאוד רוצה... טיפ של הורה. לא טיפ של ספורטאי, ספורטאי עקשן וזה ועובד לך, טיפ של הורה, לגדל ספורטאי. תן לי שנייה אחת לחשוב. כן, ליד. אמר כספי בצורה מאוד מאוד יפה שהתחבר לזה, להיות טוטלי זה... טוטלי, נכון. טיפ של הורה, לא להשוות בין הילד שלי לילדים אחרים, להגיד, זה הבן שלי, אבל אנחנו אף פעם לא עושים השוואות בין ילדים אחרים. וטיפ אחד מאוד רציני אצלנו זה תמיד, תמיד להיות על הרגליים. כלומר, אנחנו לא באופוריה שאנחנו מצליחים, וואו, איזה משחק טוב היה ואף למעלה, כי תמיד להמשיך למשחק הבא. וגם אנחנו לא במראה שחורה ובדיכאון אם המשחק לא הלך ויש הפסדים ומסתגרים בחדר איזה יום ורוצים להכיל את ה... אם הוא מפסיד אז הוא גם מסתגר בחדר, אז זה בסדר. אבל להיות תמיד עם רגליים על הקרקע, לא לאבד את זה. אני חושב שהטיפ, אם הייתי נותן להורים, זה להיות כן עם הילד. זאת אומרת, אתם יודעים, כל הורה חושב שהבן שלו הוא כוכב על.
אבל אני ידעתי להגיד לבן שלי, לשני הבנים שלי וגם לבא שלי, כשהם טובים, אז ידעתי להגיד להם, בוא נה, אתם טובים. וכשהם לא טובים, אז הם לא טובים, אין מה לעשות, אתה פה פישלת, בוא נה, אומרים ב-MBA, כי מי נימד. אני, אבא שלו, מהיר לו על ה-MBA. מה? אז אמרנו, תשמע, במקום לזרוק, בוא נה, קרס עליי, אתה עושה את זה פשוט, למה? בא לי איזה אימא אחת, אומרי אבא נבחרת, והוא אומר, אני לא מבינה למה הבן שלי לא בנבחרת, אתה חייב לראות אותו. וואלה, ראיתי אותו, אני אומר לך, חבר'ה, בגלל, לא חשוב, לא, אני משחק שם, עוד פעם. אתם צריכים להיות כנים עם הילדים שלכם, להגיד להם בדיוק, אם הם טובים, אם הם באמת טובים, ואם הם לא טובים, אז הם לא טובים, אין מה לעשות, אין פה, אין משחק. והילדים יודעים את זה. אין פה משחק, יודעים את זה. אבל יכול להיות שמשלמים על זה מחיר אחרי זה. לא לעשות הנחות, ואני מאמינה בזה, הילדה שלי גם ספורטאית, והשיחות הן לפעמים שיחות, כאילו, זה לא אפי, זה שיחות קשות. ולא לעשות הנחות, ואני עושה זום אאוט רגע מהתפקיד של אימא, אלא מסתכלת ורוצה להכין אותה לחיים, כי זה מסתעית, היא עכשיו בגרנסטה באוסטרליה, היא משחקת ג'וניורים, 45 בעולם בנוער, וזה קשה. אתה, כשאחרי שיחה קשה כזאת, אני יכולה להגיד לך, אני פשוט מרגישה שאני ממוטטת. אני מתמוטטת. אחרי שיחה קשה שאני מראה לה, שמה לה מראה ואומרת לה, life is tough. כן, אתך יותר, יותר, יותר. זה כאילו איפה אני בתור אימא עכשיו שצריכה להכיל אותה ולאהוב אותה כמו שהיא, באשר היא. אני כל כך מבין את מה שאת אומרת, את לא יודעת כמה שאני מבין את מה שאת אומרת. אני הנסיעה מיד מתל אביב ליבנה, הייתי מגיע הביתה, ואני אומר אשתי, אני עייף. נכון. אני לא יכול, אבל מה? אני הייתי גם בבן, אני חשבתי שעשיתי מה. אבל לא, אבל רגע, אם את בעצם בקטע הזה פסיכולוגית. נכון. אבל כשהגעת הביתה, הפכתי להיות אבא. זאת אומרת, סיימתי, גמרתי, זהו, היה לנו... בשיחות שלנו, נפסת אטלנטיות. בסדר, לא משנה, היה לנו משחק, הייתי לך דוגמה. היה לנו משחק, הפועל תל אביב, מכבי תל אביב, נוער. מה בלי המדינה, איפה במוטרובקס? שוויון. נראה לי היה 56, 56, אני זוכר את כל המשחקים שלא אומרים בעל פה. 56, 56, 52, 54, 56, כדור אחרון של מכבי. מי לוקח את הכדור? גל נקל. יש לנו את המשחק. אתה לא יכול להגיע להם. אתה רוצה להגיע להם, יהיה, לא? אתה סתמת למה ש... אתה רוצה להגיע להם, יהיה, עכשיו זה הנסיעה, אני שם, אני כאן, ביאב להם. אומר להם, נקל, כדור אצלי, לא מעניין אותי. יצא המזל, גמר אליפות אירופה, אליפות נוער, מכבי תל אביב והפועל ירושלים, איפה ברם? שוויון! 15 שניות לסוף! מי רוצה את הכדור? נקל. הוא אומר, היי, כדור אליי. שימו לב, היי, זאת אומרת, השיחה הזאת שהייתה, וכדור אליי, הטבעה, פאול סאר, נגמר המשחק. זאת אומרת, זה מה שעשה את ההבדל. השיחה הזאת שהייתה משם לכאן, אבל אחרי זה שהגעתי הביתה, הפכתי להיות אבא לחלוטין. יום אחד, הוא חוצה את הכביש, כמעט נדרס. אמרו לי, עד היום זוכר את זה. חטף ממני מכות, אמרתי לו, אני מעדיף שתבכה היום, מאשר אני אבכה כל החיים שלי. אבל אני אבא. זאת אומרת, צריך לעשות את ההבדלה הזאת, אין מה לעשות. פותחים את זה לשאלות קצת חברים. קודם כל, ברמה האישית, אני חייב להגיד לכם שהחלטתי לעשות את הדבר הזה כמה חברים פה, בחרתי את הספורטאים לדעתי גם מהגדולים שיש לנו בישראל, אבל גם הערכיים. אני חושב שגידלתם ספורטאים ערכיים מאוד, שכיף לשמוע אותם מדברים, כיף לראות אותם מתחרים, והגיעו לרמות הכי גבוהות בעולם, ונשארו בני אדם, שזה לא פחות חשוב מלהיות ספורטאי גדול. אתם יכולים כפיים, אין פה, בואו, נגיע, זה לא, חבר'ה. שאלות, בכיף כאילו. אני רוצה להפנות את השאלה לשימון, ויש לך כל הכבוד לכולם, אנחנו עושים עבודה, כולנו יודעים כמה זה קשה. אני רוצה להפנות את השאלה לשימון, שמעתי מאבא של לינוי ומאמא של דן, שהילדים היו מאוד מאוד חגורים איתו במוטיבציה, כבר מגיעים מאוד מאוד קטן. אצל עמרי, אני לא שמעתי את זה בצורה מאוד מובהקת, אני שומעת אותך מאוד מאוד נהג, ומאוד כל הזמן מאוד חזק ברקע. איפה זה היה אחד בצד השני לאורך כל הדרך? עד כמה עמרי היה מוטיבייטד, מה שנקרא? עד כמה אתם אולי דחפתם? זאת אומרת, איפה היה... שמעתם את השאלה בתחישים? זה בעד, אני אגיד לך, תראי, כל פעם, יש הבדל, איתן היה מאוד מוכשר, אני מאוד נמשרת, עמרי גבוה, היינו משחקים עד כל בחוף הים, אז פתאום ההוא קיבל את הכדור. אני פה, איך הגיע לשם? לא עמרי, אבל, עוד פעם, איפה הוא עושה את ה... ידענו שהוא, את יודעת, איכשהו היה שלב שקצה, באמת, היה לנו משחק בפולון, ובשמונה, תשע, משהו כזה, פחות, משחק
מתחבקים, והוא במקום לקלוע לשם, הוא בא לקלוע לסל שלו. אז תפסתי אותו, סימנתי לו, אמרתי, תשמע, אני, אתה חולה עכשיו, לא הפוך, הוא כזה... באמת, אבל איפה באמת הייתה הקפיצה? הקפיצה הייתה שמותרה למכבי ראשון, חצי לא חוזר, וראיתי באחד המשחקים דורות באור יהודה, אשתי בטלפון, אשתי, ראיתי על המקום, הוא עושה משהו שזה לא מתאים לגובה שלו, לא מתאים לגיד שלו, שאתה אומר, בוא נה, יש בו משהו. כמה היה? 12, 12 וחצי, באור יהודה, אני לא אשכח את זה, אני מתקשר איתם, תשמעי, אילנה, יש לי הרגשה, משהו מתבשל עם הילד, והוא באמת הולך לכיוון הזה, ושם התחיל. חצי עונה במכבי ראשון, הגיעו מכבי תל אביב. רק להשלים את השאלה שלי לגבי מה קורה עניין החברתי. זאת אומרת, יש פה הרבה אישור שביל ההתבגרות, ילדים גם מצד אחד מאוד רוצים להצליח ויש להם רשת חוק מאוד מאוד, מצד שני יש פה גם עניין של קבוצה וחברים פתוחים ומין אחוות משחק כזה וזה המון ברקע. הילדים היו מוכנים לשלם ככה את המחיר החברתי נקרא לזה, לעזוב לקבוצות אחרות, להתאמן באמת אימונים מפרכים ולא היה את הספק הזה אפילו אצלכם ברקע כל הזמן? לא היה את הספק הזה. כל השבוע התאמן, סוף שבוע שלישה בנבחרת, אז הייתי נוסע איתו לווינגייט, נשאר לווינגייט, חוזר, שבת על הבוקר, נשאר לווינגייט, חוזר. לא היה מצב של... הוא ידע, הוא הקריא, הוא ידע שהוא הולך להקריא, היו ימים שהיה פחות, אבל הוא ידע שהוא הולך להקריא. זאת אומרת, בוא נאמר, מי שרוצה להגיע לרמות האלה, אין מצב שלא תקריא. אין מצב. תודה. כן. באחוזים, כמה המשקל שלכם בהצלחה שלכם? קחי את הקרדיט, מה? לא, אני לא יודעת, הרבה אחוזים, כי זה טוטלי, זה עשרות, אני לקחתי על עצמי חצי משרה, אני הייתי בבית כל יום בצהריים, הכנתי להם ארוחות, בריאות, עשרות, כביסות, כל הזמן להיות שם בשביל הילד. התגייסתי, נרתמתי, התמסרתי בשביל החלום של דן. לא כולם. לא כולם. יש לי חבר, יש לי חברים, שיש להם ילד מאוד מושע, שחיין. הם יודעים מי הבן שלי. אמרתם להם, למה אתם לא לוקחים אותו לשחייה של ירוק ושמונה ירוק? שאני אסיר את השאלה? שים לב, אני קצין משטרה לשעבר. חברים שלי ניצבים למשטרה, אני עזב את המשטרה, הייתי חבר שהיה מפכ"ל, הייתי בימ"מ קרוב שש שנים, הייתי ביחידה מוקדת מפלג תשמול, אני עזבתי את המשטרה, פתחתי משרד חקירות פרטית, כי לא יכולתי לא להיות עם אשתי. אנחנו בשלב מסוים שאומרים נבחר ל-MBA, החלטתי לעזוב את העסק, אשתי יצאה לחופשת חל"ת, מזלי שהבן שלי אמר לי הגדול, אבא, שערו בארץ, אני נוסע איתו שלוש שנים. זה טוטלי, אין לי משחק, זה לא להגיד כן, לא, ספק. אני לא יודע להגיד לכם, זה 100% אנחנו, אבל אין ספק שאחוז גדול של ההורים, ואם אין לך ילד מאושר, אמרתי מההתחלה, טנגו צריך לשניים. זאת אומרת, אתה צריך להכווין אותו, יכולתי באותה מידה גם לטעות. לקחת סוכן לא נכון, לטעות במקום, אתה יודע, כשרצינו להביא אותו למכבי תל אביב, אומרים כל הזמן שאני זה, שאני זה, אמרתי לא. אמרתי לי, עומרי, ישבנו אני, אשתי, ועומרי, אמרתי, יש לך שתי אופציות. מכבי תל אביב רוצה אותך,
או אתה נשאר במכבי ראשון עם זיו ארז, מאמן מדהים, מאמן אישי מדהים, שזיו ארז באחד המשחקים שהוא הפסיד, שאלתי אותו, למה הפסדת? כי בלימד אחד תנצח את המשחק, לא כי בלימד, סליחה על הביטוי, אמרתי לו, למה הפסדת? הרי אחד תנצח את המשחק אם היית שם את עומרי בעמדה 5, גבוה, הכי גבוה. אז הוא אמר, כספי, אני לא רוצה את עומרי בעמדה 5, אני רוצה את עומרי 2, אני רוצה את עומרי 3, וזה מה שהיה, עומרי הפסיד. זאת אומרת, המשחק, הם הפסידו את המשחק הזה. אתה צריך עוד פעם איזשהו, כמובן, מוכשר ברמות, כאילו את המזל, והורים כמובן, איך אמרה, איך קוראים לה? ההורים צריכים להיות טוטליים בעניין הזה, אין פה משחק בעניין. בגיל צעיר. בכיתה י' הייתה לו, ביקשו אותו בפרנקפורט, ולא יכולנו להגשים את זה, כי ההורה, לפי פיפ"א, לפי החוק של פיפ"א, בגיל 18 אתה חייב לעבור לגור עם הילד שלך שם. אז לא, יש לנו דרכון דווקא, אבל פשוט אז החוק השתנה, כבר קיבלו אותו באקדמיה, איזה אקדמיה, באיזה תנאים, וממש, אבל בכיתה י' לפני גיוס. אם החוק לא משתנה, הוא נוסע? הוא חתם לחמש שנים, ואני עוד דביר היינו צריכים לגור שם, לחיות איתו שם. זה, אז נפצר מאיתנו, אבל אולי הוא עוד יעשה את זה. דלת נפתחת, דלת נסגרת. כן. שאלה, כשדברת הימן, אין דבר כזה מזל. ואני אגיד לך מה אני אומר, אין דבר כזה מזל, כי גם אומרי, אנדי יוני, הצלחנו בווימבלדון 2003 משום מקום, יוני היה פצוע, רצה לפרוש, אני רציתי לפרוש, שנינו לא בכיוון, 2003 התחברנו, הגענו לחצי גמר ווימבלדון, גמר ווימבלדון, הגעתי דוגות מעורבים, קריירה מטורפת, בואנה מזל, אם לא היית שולח ליוני הודעה, לא היית מגיעים לווימבלדון. אבל זה לא מזל, כי מגיל 5 אני מקריב את החיים שלי לטניס. בגיל 13 עזבתי בית לפנימיה למכוני ספורט, מתאמן 7-8 שעות כל יום בשביל משהו שאני אוהב ואני טוב בו, ואז הגיע בווימבלדון, הייתה איזו הזדמנות מסוימת שהתחבר לנו ביחד, אבל היינו מוכנים, מגיל 5 אני עובד בשביל זה. אז זה לא מזל, הוא עבד מאוד קשה בשביל זה. חשוב שאתה, זה מסר שמאוד מאוד מאוד חשוב שתבין. היה לנו משחק בגליל. אני טועה או אני צודק? אני לא מזכיר. כל אחד מהם. היה לנו משחק בגליל, גמרנו את המשחק בגליל, ההורים באו אליי ואמרו לי, תשמע, מהיום יש לך בית. אמרו, אתה יודע, מהיום יהיו לך כל כך הרבה הצעות, שאתה לא יודע כמה עכשיו, אתה כהורד, אתה יודעת, איזה הצעה לקחת? זה לא מוזר. יכלתי באותה מלתי מידה, לקחת סוכן אחר, בטוצ'י, ואיטליס, כמו לא למחת, אני נפטר, לא? אבל אחת לקחת, לא מוזר. שמזל, זה הזדמנות שפוגשת מוכנות. אני אגיד משהו לנושא הזה של, אתם אומרים מזל, לא מזל, אני דוגל בעבודה קשה. ואני אסביר מה עשתה לינוי, כדי שרגע אנשים יבינו משהו, בסדר? אני, מה לעשות ממשפחה שהרגליים לא פלס? וככה נולדנו, גם לינוי נולדה ככה, בסדר? באה מאמנת, אומרת, שמע, התאמנות אומנותית צריך רגליים ישרות. טוב, מה עושים? ניתוח, לא, זה כאילו, זה הילדה, זה היא. אז המאמנת אמרה, תקשיבו, שתלך בחוף הים, והרגליים התיישרו. אני חייב להגיד לכם, לינוי הלכה ימים כלילות, באורך חוף הים מראשון, אני אומר לכם, בגיל יחפה, הנה, בגיל צעיר, הלכה, כאילו, ראשון, בת ים, בת ים, ראשון, ראשון, בת ים, תקשיב, לעצור אותה, זה היה בלתי אפשרי, הלכה, היום הרגליים של הפלס, זה דוגמה אחת. הדוגמה השנייה ש... כולם בים עכשיו הולכים לקבל הרגליים ישרות. אני אומר לך, אבל זה עובדה, אם זה אי אפשר לבקח, זה דבר שראיתי את זה במו עיניי. הדבר השני זה, אוקיי, איך עושים פוינט? בסדר, אז מי שלא יודע, אז פוינט זה הדבר הזה שכאילו מיישרים ככה את הזה. הרגל צריכה להיות כאילו שברגע שאתה שם את הרגל, זאת אומרת, יושב אפילו, ושם את הרגל, אתה צריך להגיע עם האצבעות לרצפה, אני לא יודע, מישהו ינסה אם יצליח,
אוקיי, מה עושים? אז אשתי לקחה אותה, שנייה, אשתי אמרה לה, תקשיבי, יש לנו את המזנון, שימי את הרגליים במזנון, וכל היום תעשי. תמתחי. תקשיב, הילדה ישבה, באמת, עוד פעם אני אומר, ימים כלילות, כל פעם שהיא הייתה בבית, כאילו לפני השינה, הייתה פשוט יושבת מתחת לסלון, ואתה שומע את כל הקנקים שיוצאים לה מהרגליים, אבל אין, הרגליים צריכים להיות. אז היום לינוי צריכה להגיע למצב שהרגליים נגעו באצבעות, נגעו כאילו ברצפה. בסדר? וזה עבודה קשה. איך מחזירים את זה אחורה עכשיו? זה עבודה מאוד קשה, זה מאוד כואב. שתי שנות אמרו. כן. הדרך של ספורטאים מאוד קשה. היא לא פשוטה. כי מאוד קשה לעשות את זה. שנים, כל שנה זה 82 משחקים, לא היה משחק שאני לא קמתי, אם זה מערב או מזרח, לא היה משחק שלא שלחתי הודעה, לא היה משחק שלא דיברתי מול. 82 משחקים בעונה, מזרח משחקים ב-2 לפני בוקר, מערב משחקים ב-5 לפני בוקר, 10 שנים. הוא הגיע לקליבלנד, בקליבלנד היה לו מאמן ברון סקוט. הוא חי או לא? אחרי שחזרתי אותו כל כך הרבה, ברון סקוט לא נותן לילד לשחק. כל משחק, אתה מדבר איתו כל משחק, ותמיד אני אומר לו, תשמע, דבר עם המאמן, אולי יש סיבה למה הוא לא נותן לך את הרצפה, כלומר, הוא לא שומר טוב, אין תאורה מספיקה, והוא שומר, ואתה כאן כל לילה, כל לילה שאני משחק את קליבלנד, ואתה פשוט כמו פסיכולוג, פשוט, 82 משחקים, אתן 5 דקות פה, הוא שומר יותר טוב ממך, הוא אומר לו, לא משנה שהוא שומר יותר טוב ממך, אתה משחק בסין, לא ב-NBA, אבל זה הבעיות שאני מתמודד איתן, וב-NBA זה עולם אחר. שאלה אחרונה. ביחד תשאלו אותך. זה גם נשים עוד. אמרת שהבן שלך הוא אמר שהוא בחר ללכת לצנחנים. רוצה להגיע לצנחנים? אני חיבלתי, אמרתי לו, אני נהניתי בתקופה שיחה. אתה נהנית, תצליח בצנחנים. לא פחות חשוב שעלית המדינה תשמור עליהם. כן. בטח, אני... כן, כבר לא כאן. היום כאילו משהו אחר. כן, בטח, בהחלט. בגיל 5 עליתי לישראל, שחקן טניס, אבא שלי הכניסתי לטניס, אבא שלי היה שחקן עבר בבית"ר ירושלים, חסרו לו ברך, שלוש ניתוחים, הוא לא רצה שהבן שלו יהיה כדורגלן, הוא רצה שתהיה רשת שתפריד ביני לבין היריב. ככה כשחק טניס. בגיל צעיר, ספורטאי טוב, נחוש,
גיל 8 אחד הטובים בארץ, גיל 10 אחד הטובים בקבוצה שלי, בגיל 12 כבר הובלתי את הדירוג הארצי בטניס, גיל 13, סוף כיתה ז', קיבלתי בעצם את ההחלטה הכי משמעותית בקריירה שלי. הבנתי שאני רוצה להיות שחקן טניס מקצוען, כמו מזכירת לינוי, ידעתי בגיל 13, ידעתי שאני טוב, שאני כביכול מוכשר, אחד הטובים בישראל, ואני רוצה להפוך את זה למקצוע. ידעתי בגיל הזה שמבחינתי זה היה מעבר מחויבנות למקצוענות. מחוג טניס שהתאמנתי שעה, שעה וחצי כל יום בירושלים, עברתי לווינגייט להתאמן 6-7 שעות כל יום. אימוני בוקר, אימוני צהריים, שילוב של הכל, וידעתי את זה. ידעתי שאני עוזב אבא, אימא, אח, אחות, תנאים, כיפים, הכל טוב בירושלים, אבל כדי לבוא ולהיות שחקן טניס מקצוען. בגיל צעיר ידעתי את זה, בהחלטה משותפת עם ההורים כמובן, זוכר את השיחה כאילו זה היה אתמול, לוקח אותם למטבח בירושלים, מושיב אותם. אימא שלי היום היא פרופסור, אחת הגדולות בעולם, וזה כביכול לכל אקדמית, וזה היה מאוד מאוד קשה המעבר שלי לווינגייט. אבא שלי היה הרבה יותר מעולם של הספורט, הרבה יותר קל לו, וההחלטה הייתה קשה. אימא שלי אמרה לי, אתה עוזב את הבית אם אתה כל לא מתקשר אליי. לא היה טלפונים, היה בטניקארט כזה, לא יודע אם, אתה לא זוכר את זה, לא נולדת אז. בכל אופן, עד היום אני מתקשר אליי כל יום, ואמרה לי, אם אתה רוצה לעזוב, אתה תהיה תלמיד. קודם כל אתה תלמיד, והספורטאי, והיה חשוב מאוד שאני אגמור את הלימודים. כמובן, עכשיו היא האישה המאושרת בעולם שאני פה לומד תואר ראשון, אין אישה כזאת, אני מחכה כבר לא שאני אזרוק את הכובע הזה, חגיגה. אבל היה לה מאוד חשוב הדברים האלה, ותמיכה, הם דיברו על הטוטליות, בית טוטלי לחלוטין, אבא, אמא מלווים אותי, אני היום, הבן שלי בכדורגל, כמו שאמרתי, מצחיק אותי שאני שומע הורים שאומרים לי, מה, הלכו השבתות, הלכו לך השבתות, אין שבתות, זה מצחיק אותי, היא היחידה אולי שמי שפה יש לו אבא של או אמא של טניסאים, טניס זה שבוע שלם טורניר, מיום שני עד יום ראשון, זה כל יום משחק, ובארץ אתה נוסע שבוע לאשקלון מירושלים, יום חוזר, יום לחיפה, לקריית שמונה, חוזר, הלוך חזור, לבאר שבע, הלוך חזור, זה שבוע, זה לא יום שבת, אז ההקרבה היא עצומה, זה יום יום לחיות ברמה שאני מפסיד משחק ואני אומר אני רוצה להתאבד, ואמא שלי רוצה, זה כאילו, אתה מדבר על פסיכולוג, זה פסיכולוגים וזה ברמה כזאת, אבל הטוטליות זה, אין פה משהו אחר, זה עבודה, זה פול טיים ג'וב להיות הורה של ספורטאי, וצריך לדעת את זה, שנכנסים לזה, צריך לדעת להיות מוכנים לזה, ואני אגיד לכם מה, גם אם הספורטאי לא מגיע לרמות האלה, בסדר? יש משהו מדהים, כי אני מכיר ספורטאים שההורים היו טוטליים, והילדים קיבלו ערכים מטורפים. אני מכיר המון חברים שגדלו איתי היום, מנהלים חברות, מנכ"לים, הלכו לכיוון של אימון, אז הם מקבלים, גם אם הספורטאי, הילד שלכם לא יצא אלוף עולם ולא יהיה, ולא יצג את ישראל באולימפיאדה, אתם תקבלו ילד שיעריך כל דבר שעשיתם בשבילו בחיים, ואני אומר לכם את זה, והקשר שלו איתכם יהיה מדהים. יודעים להעריך את זה בשלב אחרי זה, שפורשים מאז פורגי 18-20, אתה נהיה יותר בוגר, אתה לומד להעריך את כל מה שההורים עשו, אז תשקיעו, תהיו חיוביים עם הילדים שלכם, אני אומר לכם שבסוף זה ישתלם לכם בלונג, זה מרתון, ואני מאחל לכולם בהצלחה. בנימה אישית, אני רוצה, שמעון, לאחל לעומרי החלמה מהירה מאוד, שיחזור למכבי לרמות הכי גבוהות. אורן, שלינוי, היא לא פה שומעת, אז אני יכול להגיד את זה, שתביא לנו מדליה עם כל הלחץ, באמת, וגם אם לא, גאווה ענקית, ולבן שלך אני מאחל שיפסיד נגד ביתר ירושלים, אמן, סתם. אני אוהב אותך, אתה באמת אח, ושיהיה לך בהצלחה חוץ לארץ, איפה שאתה רוצה להגיע. חבר'ה, תודה רבה שהייתם, ו...